אני זה חלק, זה אני בכלל, מה זה גם זה אני, גם זה אני, גם זה אני, גם זה אני, זה עוד אני אחר שלי. כן, זה, אבל מה שפה שמעת, מה שפה קרה לי, שפתאום הרגשתי שאני כאילו, והמציאות זה אחד, זה כאילו שזה אותו גוף כזה, ואז אני אומר לך. אוקיי. לא יודע, אני לא רוצה לשמור. אז מה אתה שומע, אתה חושב, למה זה... חוויה הייתה מאוד יפה. כאילו, זה כאילו אין אף אחד, וזה אני הכל. כשאני מדבר איתך זה אני. אתה זה אני, והכיר זה אני, ואם שם דוגמה, זאת אומרת, אם... ואז פתאום היה לי עוד מחשבה. אם אני מפחד למות, אנחנו נסתם דוגמה. אז מה, כאילו, אני יכול כאילו לקרוס על הלב שלי אם הוא יפסיק לעבוד? זה אותו דבר אם אתה עכשיו כאילו... אני לא הבנתי... ותערוג אותי, אתה חלק ממני. אני לא הבנתי איך אתה יכול לפחד למות אם אתה יודע שזה אתה. אז למה יש לנו את הפחד? לא, חכה, אתה חכה. אם אתה חושב שזה אתה, איך אתה יכול לפחד למות? כי אני עדיין כאילו מספר בתוך מה שאני חושב. לא, אתה פחד למות, הוא מתוך זה שאתה לא חווה שזה אתה. כן, אבל לא, אבל בסדר, הבנתי. אבל מה שפתאום אמרתי לעצמי, אם פתאום אני כאילו אקבל את כפר, כאילו אני יכול לקרוס על הלב שלי? אני יכול לקרוס כאילו על המחזור פעם שלי? לא יכול לקרוס, זה כאילו אני, על מה תקרס? אתה רק צריך כאילו לקבל את זה. זאת אומרת למה שאני אכרס על מישהו אחר? כן, אז כאילו, פתאום ככה הבנתי. אוקיי. זאת אומרת שאם אתה פתאום תיקח איזה פטיש ותן לי בראש ותהרוג אותי. אבל אתה עדיין פרס. לא, השאלה היא מי אתה חושב שאתה. נכון, נכון. אבל זה כאילו זה חלק ממני שהציג לעמוד. והרג אותי זה. אז רבי נחמן מסופר שהוא היה כעסן גדול מאוד מאוד. ככה כתוב בספר. כן. אבל כתוב שכשהוא חזר מארץ ישראל, אז הוא התהפך. מה זאת אומרת, התהפך? שגם מי שהיה עושה לו את כל הרעות שבעולם, הוא היה אותו בן סוף. למה? כי אתה לא יכול לשנוא את עצמך בעיקר. כאילו אם אתה מבין, נגיד אלוהים, לא יכול להאשים מישהו. זה מה שכאילו התכוונתי. כן, אלוהים, אתה מאשים מישהו שאתה עושה את זה, כן. אבל אם אתה אלוהים, אתה לא יכול להאשים מישהו, אתה עושה את זה, מה אתה מאשים אותו? זה אתה מפעיל אותו. אין בלי להאשים. אז אני לא אמרתי, אני עושה, אני מקבל. לא, בסדר, אני אומר, אבל אם תיקח את זה עוד לכאורה, אז אתה גם המפעיל של הכל. ואז פתאום זה נעלם, מבין לך לחשוב על זה? למה זה נעלם? כי זה לא מספיק, אם אתה רוצה לדעת למה זה נעלם, תבדוק למה זה הגיע. למה זה הגיע מההתחלה? פתאום שתיים, פתאום ירד לי. כי הייתה לך איזו התבוננות. כן. אבל מה זה משמעה? שההתבוננות נעלמה. אז, ולמה היא נעלמה? כי באה לו התבוננות חדשה שאומרת שזה לא נכון. ואז באה המציאות, זה חסר להראות. הוא הייתה לו הבנה שהוא אלוהים נגיד. אז כשאתה המציאות הכל אחד, נניח. וההבנה הזאת גרמה לך לחוויה. חוויה הייתה, היא הבנה לא... כן, ההבנה הביא אותך לחוויה. לא, אתה הבנת, אם לא היית מבין את זה, לא היית חווה את זה. אתה הבנת וחווית. עכשיו, אחרי שחווית את זה, פתאום באה לך הבנה חדשה שאומרת, רגע, אבל זה לא אני. אז ההבנה הזאת גרמה לכך שהחוויה תיפסק. תבין, עכשיו, אם אתה תצליח לעשות שלום בין האני לא אני הזה, להבין את זה מוחלט, אז זה יישאר מוחלט. אם אתה מבין את זה מאורפל, זה כמו קודם, אם אתה מבין את זה מאורפל, אז אתה יכול להסביר את זה מאורפל, אז אתה יכול לחוות את זה מאורפל. אבל אם אתה תהיה סגור על זה 100% שזה ככה, אז אתה תמיד תחווה את זה ככה. תלוי כמו עצמת ההבנה. מה, לא הבנת? לא הבנתי, אז זה כאילו אליפות, כאילו, אבל צריך כאילו... אתה לא צריך, אתה צריך, תראה, תקשיב, תקשיב, מאוד פשוט. אם אתה באמת אלוהים, לא סליחה, אם אתה לא אלוהים, אתה לעולם לא תוכל להיות בטוח שאתה אלוהים. אם אתה לא אלוהים, אתה לא משנה מה תעשה, אתה אף פעם לא תוכל להיות בטוח שאתה אלוהים, כי במקרה אתה לא. מה שלא תעשה, אבל אולי כן, כי המציאות היא לא באמת כאן, היא לא באמת כמו עכשיו עכשיו. ואם אתה, זאת אומרת שזה לא, טוב, אני אשטוף לעצמי את המוח. כי אם אתה לא אלוהים... אם אתה לא אלוהים, זה לא יעזור לך שאתה נסה לשכנע את עצמך שאתה אלוהים. מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק מה האמת. האם זה כך? רק מה האמת? אני רוצה לדעת מה האמת. זה אני, זה לא אני. אם זה אני, למה? אם זה, אם הוא, זה אני, למה אני לא יודע מה הוא חושב? אם היא, זה אני, למה אני לא יודע מה היא חושבת? תבין? כי זה תמיד יהיה לך את השאלה הזאת. אם היא, זה אני, למה לא מרגיש? תבין? מה שקורה שם. אני יכול להגיד למה אני מרגיש מה האצבע שלי כאילו חובה? האצבע כן. אני יכול... אם עושים ככה, אתה מרגיש. כן, אני גם יכול להרגיש את זה בסדר. אני יכול להרגיש רמים, יכול להרגיש תחושות. יש דברים כאילו שאני עוד לא יכול להרגיש. אבל אם נגיד עכשיו, בסדר, בסדר, אז מה, אבל אתה יכול. אתה יכול, אתה יכול. אבל מישהו בסין, אתה יכול לדעת מה הוא חושב עכשיו? לא. אולי כן. לא יודע. אני לא יכול, קרים, כמו מצב. כן, עכשיו אתה לא יכול לפעמים. עכשיו, כל פעם שאתה תחשוב שאתה זה הכל,
תמיד תקפוץ לך שאלה, רגע, אם אני זה הכל, למה לא יודע מה קורה שם? תמיד תן לך את השאלה הזאת. אתה מבין? אבל אם לא תמצא לתשובה, אז תמיד תן לך את הספק. אבל מה שאני אמרתי, בפועל, אני לא יכול לדעת מה איש הרוש שם חושב. אולי לא, אולי אתה יכול. אולי אתה יכול. בפועל, אז אני אמצא סיבה שאני שומע את הכל, ואז אין כלום. אם אתה מפריד, אתה בסוף, אם תגיע לחוויה שזה אחד מוחלט, אז אתה תהיה גם בחוויה שאתה יודע מה קורה, אתה תהיה בחוויה ממשית שאתה יודע מה קורה שם. זאת אומרת, אם אני אדע, אני אגיע למקום הזה, זאת אומרת, אני אדע מה אתה חושב בראש? מה כולם חושבים בראש, כל הזמן תדע. במכה אחת, בזמן אחד. כל מה שכולם חשבו, חושבים, יחשבו, תדע בבת אחת. לא, שאלה אם אני יכול... כל הזמן. כמובן, האם אני יכול לקחת כאילו לדעת מה אתה חושב עכשיו, ברגע זה, לא הכל? שנייה. זה מה שאני שואל. שנייה, כדי לדעת מה אני חושב עכשיו, נגיד, אתה אומר, אני רוצה לדעת רק מה אתה חושב, לא מה הוא חושב. עכשיו, זאת אומרת שאתה כבר רוצה לא לדעת הכל. אז אם אתה לא רוצה לדעת הכל, אז מה זה משנה לך? אתה רוצה מעני מה הוא רוצה? נו, זה מה שאני מקווה, בסופו של דבר, בפועל אני לא יודע מה אתה חושב. אני רק מבין... תקשיב, אתה רוצה לדעת הכל או לא רוצה לדעת הכל? רוצה לדעת הכל. אז לדעת הכל זה אומר שאתה חייב לדעת את כל מה שכולם חושבים כל הזמן. או זה או זה. אז כולם... לדעת הכל זה לא לדעת. אז כולם חושבים כלום. אבל אם אתה תתחבר לזה, אז בחוויה, כמו שאתה יודע, הנה שולחן, אתה תדע את הכל בבת אחת. אז אני איכשהו מצליח להבין את זה תיאורטית, לא מצליח לחוות את זה. כי אתה גם מצליח לחוות את זה תיאורטית. נכון? אתה יכול לחוות את זה כמה שאתה מבין את זה. אני לא הבנתי כלום. אתם סיבבתם לי את הקופסה, אתה אומר לי פעם שעברה שאני זה הכל. אם אני זה הכל, עכשיו איך אתה אומר שזה רק חוויה? זה אני יכול להרגיש, זה אני שלי. כן. שלשום אמרת לי שזה לא אני בכלל. קודם כל זה לא, אני אמרתי זה הבנת ממני. והבנתי ממך. תקשיב, זה לא אתה, אוקיי? גם עכשיו אני אומר שזה לא אתה. מה זה לא? עכשיו אמרתם שזה כן. אז אני אספיר לך. תקשיב, תקשיב, זה לא אתה. אז מי אתה? אתה זאת תודעה? נגיד, אז מי אתה? לפי מה שאמרנו שלשום, מה הבנת? מי אתה? אין לי כלום. אין אני בכלל. אם אין אני, אז אתה זה הכל. אבל זה אותו דבר, אתה לא מבין, תקשיב, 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 תתרכז. אם אני אומר שאתה זה לא הגוף שלך, זה התודעה שלך. איפה התודעה נמצאת? אני יכול לדעת? שם עומדת בצד שמאל. תקשיב, היא לא נמצאת בתוך מקום פיזי, אז מה זה איפה היא נמצאת? היא לא נמצאת בתוך מקום ממשי, מה זה איפה היא נמצאת? אתה רוצה X, Y בחדר? מה זה איפה היא נמצאת? היא לא תופסת מקום פיזי. הוא לא מרגיש את הכאב שלי. עברת נושא, אתה תקשיב שנייה. אם אתה זה לא הגוף שלך, אבל אתה זה התודעה שלך, אז אתה זה לא הכל. אתה לא הכל. אם אתה אומר אני זה לא הגוף, אני זה התודעה, אז אתה לא הכל. אתה רק התודעה, אתה רק מי שאתה. אבל אם אתה אומר אני זה לא הגוף שלי, אבל אני זה אפילו לא אני. אפילו מי שאני חושב שאני זה לא אני. אני לא קם בכלל. עכשיו, אם אתה לא קם בכלל, אז הכל זה אתה. אתה הבנת את הנקודה, זה לא סותר, אתה מבין? לא הבנתי כלום, זה קשה לי לתפוס את זה. אז בסדר, נכון, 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 בסדר, נסביר אותם. אם אנחנו אומרים שאתה זה לא הגוף שלך, נגיד זה גוף, זה נשמה, בסדר? כן. אם אני אומר, אתה זה לא הגוף, אתה רק הנשמה, אז אתה זה רק זה, זהו. רק הנשמה. זה הנשמה, ולא קשור לשום דבר נוסף. אז למה הגוף כואב לי? כי אתה מודע, כמו שאתה יודע מה קורה שם, יש דברים שאתה יודע, אתה מחובר, אתה קשור, אתה מזדהה עם זה. אוקיי, אבל אם אנחנו נאמר שאתה, תסתכל, יש פה מלא אנשים, בסדר? עכשיו אני אומר, עכשיו זה הגוף, זה הנשמה שלך. אני אומר לך, אתה לא הגוף, אתה הנשמה שלך. אז מי אתה? הנשמה. אבל אתה לא הם. אתה רק התודעה שלך. אתה בקושי הגוף שלך, אז אתה רוצה להיות הם. נכון. אבל אם אני אומר לך, אתה זה לא הגוף שלך, אבל אתה גם לא הנשמה שלך. אז אם אין אתה, אז מה זה אומר שמי נשאר? כלום. העולם. מי זה העולם? גם העולם לא קיים. לא, למה לא קיים? מה זה למה לא קיים? מה שנשאר בסוף זה אתה. איפה? לפי מה שאתה אומר, מה שנשאר... משהו גבוה יותר. אם... אז אתה אומר, זה מעבר לתפיסה, מה שאתה מתכוון להגיד לי עכשיו. אתה אומר, מעבר להעברה שלי, כאילו. מעבר לתפיסה שלך כרגע. אוקיי, אז זה בסדר. תחשוב. תקשיב. אתה נגיד... שאלות תשאול את עצמי. בסדר, כלום, רק תנסה להבין דברים, לאט לאט. עכשיו תקשיב, אתה נגיד בן כמה אתה נוגמה? 37. נגיד, מה לפני 40 שנה היית קיים? כן.
אני טוען שכן, אבל זה... או שכן או שלא, נכון? אם לא, אז מה היית לפני 40 שנה? לא הייתי קיים. אז מה היית? כלום. כלום, יפה. אם היית קיים לפני 40 שנה, אז מה היית? נשמה, נכון? כן. עכשיו, אם היית קיים לפני 40 שנה כנשמה, זה אומר שגם בעוד 300 שנה תהיה קיים כנשמה, נכון? נכון. כאילו, זה או שקודם לא היית קיים, היית לא קיים בכלל, עכשיו אתה קיים. או שקודם היית נשמה, ואז זה אומר שתמיד היית. כי אם היית לפני 40 שנה, אז היית לפני 50, אז היית לפני 300, היית לפני 3,000, נכון? אבל מה היית לפני אינסוף זמן? זה לא חייב, זה יכול להיות פתאום אחרי 500 שנה או ניסי. זה לא סדר, זה לא סדר. אבל מה היית לפני אינסוף זמן? לא, אני אומר, זה או שהיית קודם נשמה, או שלא היית נשמה. אתה אומר, היה לי נקודת התחלה באיזשהו מקום. מה אתה...